שוב אני כאן סולייבוביץ' מסוליידי. בסרטון הזה אנחנו נראה איך לובשים ג'ינסים בגזרה רחבה. איך אנחנו עושות את זה הכי בסטייל. אז בואו נתחיל. אבל לפני שאני אתחיל להדגים לכם, אני רוצה לציין כמה דברים שהם בהחלט חשובים. תמיד אנחנו נבחר פריטים שהם יותר מחדבים, עם גזרה יותר מחויטת על הגוף, כמו דוגמה הג'קט הזה שאני לובשת. פריטים שהם קצרים יחסית. וגם נדבר לגבי האקססוריז. אנחנו נבחר אקססוריז שהם לא גדולים מדי, על מנת לא ליצור מראה שהוא מסורבל מדי. ולגבי הנעליים, אז כמו שאתן רואות, הנעליים תמיד אנחנו נעדיף נעליים עם גזרה בחלק הקדמי שתהיה שפיצית, על מנת לעדן את רוחב המכנסיים. אנחנו פחות נעדיף את הפלטפורמות הכבדות, ואנחנו תמיד נבחר נעליים שהם גם עדיף תמיד בצבע של הג'ינס, שזה יהיה תמיד גוון כהה יותר, או בצבע בהיר, אם זה הניודים, עם שילובים של קאמל. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, גם אם לפעמים אין לנו את הפריטים האלה במלתחה. בואו נתחיל. אז השילוב הראשון, אלה הג'ינסים, ובגזרה שאני לובשת, ואנחנו נבחר פריט שהוא על הגוף, ועל זה אנחנו נלבש עליונית שהיא די מכתבת, ומה שכאן הכי חשוב שהחלק הפנימי הוא ממש על הגוף. אז אם יש לנו פריט שהוא מכתב והוא קצר יותר, אז אנחנו בהחלט נבחר פריט שהוא קצת יותר משוחרר בחלק העליון. הכי חשוב שהחלק הפנימי שהוא יהיה קצר יותר ועל הגוף. כמובן שהעליון הזה יכול להיות גם בשילוב כזה, שיש לו את הגזרה פרינסס. עוד שילוב מעניין עם ג'ינסים רחבים זה ג'ינס על ג'ינס. אז אנחנו יכולות ללכת בהחלט עם ג'ינס, חולצת ג'ינס בתוך המכנסיים. מה שכן חשוב כאן מאוד זה תמיד להשלים את המערכת הלבוש עם חגורה שמדגישה את המותן ויוצרת מראה שהוא ארוך יותר ומחמיא יותר. אז אפשר ללבוש ג'ינס עם ג'ינס, לא חייב להיות אותו גוון של ג'ינס, אבל בהחלט זה יוצר מראה שהוא קולי, הוא מתאים לכל הזדמנות. כמובן שתמיד אני יכולה לשדרג את זה עם נעליים מנומרות, איך לא, תמיד מוסיף המון סטייל למערכת הלבוש. זאת עוד דרך ללבוש ג'ינסים בגזרה רחבה, כמובן אנחנו כאן מדגישות את המותן בעזרת חגורה. אני יכולה בעצם גם לבחור ללבוש את החולצה הזאת בתוך ג'קט ולהכניס פנימה ממכוך כזה שחור אם אני רוצה ללבוש את זה בשעות הערב. אז אם אני רוצה את אותה מערכת לבוש לשעות הערב, אני לובשת את החולצה הזאת בתור ג'קט ומשחילה פנימה את המכוך הזה שהוא מכתב והוא יוצר גזרה נשית. אז אפשר ממש ליצור שלישייה כזאת. עוד שילוב עם ג'ינס שהיא מעניינת, וזה בעצם פריט שהוא דווקא אוברסייז. אז כמו שאמרתי, נעדיף תמיד פריט שהוא יותר על הגוף, אבל אם בכל זאת אנחנו רוצות ללכת עם פריט שהוא אוברסייז, שימו לב שהצבע בורונדי הזה נכנס חזק לאופנה השנה, אנחנו נכווץ את החלק הקדמי בתוך הג'ינס, ממש בצורה כזאת, ואם בכל זאת בא לנו ללבוש את זה ככה בגזרה לוזית ופחות מחייבת, אני יכולה תמיד להוסיף גופייה קטנה שהיא גם מעניינת בפני עצמה, והיא ארוכה בחלק האחורי, קצרה בחלק העליון, בדיוק מה שאנחנו מחפשות, לצרף לזה חגורה צמודה, ואז נוכל ללכת עם החלק העליון שהוא קצת אוברסייז. לטוב הלוק כמובן אנחנו תמיד נעדיף תיק שנשלים את הלוק בצורה כזו, משלישייה כזאת, ואז אנחנו מקבלים מראה שהוא מלא בסטייל. עוד מערכת לבוש שהיא מעניינת זה המערכת הזאת. שוב, גם כשאין לנו את הפריט הצמוד אנחנו יכולות ליצור מראה שכבות שהוא מאוד הולך עם המכנסיים המתרחבים. אז בואו נראה מה עשינו כאן. יש לנו את הג'ינסים
יש לנו את השריג שהוא ארוך, אבל אנחנו ניצור אשליה של רגל ארוכה בעזרת העליונית שהיא קצרה יותר. אז אפשר לראות איך אנחנו מרכיבות כאן מערכת לבוש מושלמת ככה לחור, לסתיו חורף שמתקרב עכשיו כבר. ונגיעה של מנומר למי שאוהבת כמוני, אבל זה בהחלט לא מחייב, אבל אפשר לראות שהמראה שהוא מתקבל הוא מלא בסטייל. עוד מערכת אחרונה ומיוחדת עם ג'ינס בגזרה רחבה. זאת המערכת הזאת שהרכבתי עבורכם, תמיד הצבע בורגונדי ישתלב מצוין עם המראה המתחתי, דגש במותן בעזרת חגורה, מין תרשית שמשתלב עם הג'קט בלומבר הזה. הג'קט הזה הוא בדיוק מתאים לגזרה של מכנסיים מתרחבות, ואפשר לראות שיש לנו לוק כאן משגע. זה הזמן להזכיר לכם שאנחנו ממשיכות עם עונת ההרצאות, אחרי פגרה של החגים, אני חוזרת להרצאות. אז אם אתן רוצות לקבל ערך מוסף בערב גיבוש נשי או כל ערב אחר נשי אחר, אז אתן מוזמנות ליצור איתי קשר, ואני אשמח כמובן לתת לכם את כל הפרטים לגבי כל החבילות שיש לי להציע בנושא הסטיילינג, בנושא הנראות. אז כמובן ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.